מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. היום אני אעשה לכם את סקירת גלוסי בוקס השנייה. אני מאוד מתרגשת כי פעם שעברה קיבלתי תיק איפור כזה, והפעם קיבלתי את המקור, שזה בעצם קופסת גלוסי בוקס. ואני מאוד התלהבתי כי כזה ראיתי ביום, וואו, זה, אני אראה לכם, ורוד בהיר עם שחור. תראו איזה מהמם זה. אני מאוד התלהבתי, כזה וויחי ווווו וטראם והתלהבתי מהשחורים האלה, וויחי, ממש יפה. וכרגיל מקבלים את המגזין של גלוסי בוקס, אפשר פשוט לדפדף בזה. רושמים כאן על זה שזה סוף שנה ומתחילה שנה חדשה, ומאחלים לעצמנו כל מיני איחולים חדשים לשנה החדשה. טוב, אז פה בעצם רשום לי את כל מה שקיבלנו בקופסה הפעם. כמו שאתם רואים, זה 6 מוצרים, כן. לא מבינה למה זרקתי את זה, כי אני צריכה להקריא לכם מה כתוב. אז פה בעצם רשום לכם על הנחה רגילה של לקוחות גלוסי בוקס. ומאחורה אני עכשיו אקריא לכם את המוצרים. טוב, אז מוצר ראשון שמאוד התרגשתי ממנו זה הקונסילר מקרליין. למה התרגשתי מהמוצר הזה? כי א', אין לי קונסילר בצבע גוף, יש לי קונסילר בצבע ירוק, ועכשיו יש לי גם בצבע גוף. ב' זה זה קרליין, וזו אחת החברות הכי אהובות עליי. וג' כי זה בול מתאים לצבע העור שלי. זה אני חושבת הכי בהיר שיש, או אין לי מושג בעצם, אבל זה התאים לצבע העור שלי. מרחתי את זה על העיגולים הקיים, זה ממש הבהיר לי את המקום, וגם על פצעים. השתמשתי בזה במקום מייקאפ, כי וואלה, אחרי שהשתמשתי בזה, באמת אני לא חושבת שצריך מייקאפ. סך הכל זה מאוד רך וקל למריחה, פשוט הנה רואים. זה קונסילר סטיק. מן הסתם כבר ראיתם, ורשום שזה עמיד במים. לא ניסיתי את זה במים, אז אם אתם ניסיתם, תגידו לי. בהזדמנות זו אני אפנה אליכם גלוסי בוקס, ואני אגיד לכם להמשיך עם המוצרים של קרליין, כי אני מאוד אוהבת את החברה הזאת, כי גם זו חברה ישראלית, וגם זו חברה שלא מנסה על בעלי חיים, ויש להם אחלה מוצרים, אז למה לא שהקהל הישראלי קצת ישתמש בה ויעשה טובה על החיות. וזה בגודל מלא. וזה עולה 110 שקלים. המוצר הבא זה מלוריאל פריז אלביב. זה מסיכת פלא ארג'ינין. זה בגודל מלא. וזה 40 שקלים וחצי. טוב, אני אסביר לכם איך אתם משתמשים בזה. אני בעצם חפפתי את השיער, ואז שטפתי את השיער, כרגיל, ולקחתי את זה, מרחתי את זה מהשורש עד לקצוות של השיער, והשארתי את זה במשך 60 שניות, בדיוק כמו שכתוב כאן, ואז הורדתי את זה, שטפתי את השיער. זה משאיר את השיער בריח של בושם, מאוד טוב כזה, ואחרי שזה מתייבש השיער, אז הוא ממש ממש נעים. באמת שאני הרגשתי את השיער שלי כמו קרית, זה היה כמו צמר גפן. לא רוצה שזה יישמע דבילי, אבל השיער שלי הרגיש מאוד קליל ורך, מאוד כתיפתי כזה. וזה אמור גם לסייע בחיזוק סיב השערה. והדבר הבא, שהוא מאוד חמוד כזה, זה מעגל ריסים, פשוט. מה שהתלהבתי ממנו זה... כן, אתם יודעים, אתם מכירים אותי כבר, זה ורוד בהיר, זה כזה, זה ורוד נסיכה, כן, ורוד נסיכה מדיסני, אז יש את הנסיכות האלה, אז זה בדיוק הוורוד שאני מדברת עליו, מבריק כזה, ורוד מבריק, כן. טוב, אני אפסיק לחפור על הוורוד. טוב, אז המעגל ריסים שלי הוא עוד שנייה הולך, אז כן, תודה, עכשיו אני לא אצטרך ללכת לקנות, כי יש לי אחד חדש. אז עיגלתי את הריסים איתו, והם נראו מאוד מעוגלות, בדיוק כמו שהמעגל ריסים שיש לי עכשיו, מעגל זה לא שינה שום דבר, פשוט מעגל ריסים פשוט. פשוט.
והמחיר של זה 40 שקלים. ועכשיו מוצר שאני הכי מתרגשת, זה, שזה הלוריאל פריז שפתון קולוריש, זה בגודל מלא, וזה עולה 106 שקלים. זה מספר 407, וקוראים לזה מטליק קורל. כמו שהבנתם, זה בעצם צבע קורלי כזה, שהוא מטלי. טום, טום, טום. אז זה בעצם הצבע שלו. אני אעשה לכם סוואץ'. וזה בדיוק עכשיו על השפתיים שלי. אני מאוד אהבתי את הצבע הזה. אני חושבת שהצבע הזה יכול להתאים לכל אחת, ואני בדרך כלל לא אומרת את זה על אדמים. אפילו אמא שלי התלהבה מהצבע הזה עליה, ואמרתי לה, אמא, אם את רוצה, אני אתן לך בזה כמה שתרצי. חוץ לזה, זה מחזיק לה הרבה שעות, גם אחרי שאכלתי, עדיין ראו את הצבע. וזה קצת יבש על השפתיים, אני לא אגיד לכם שזה כמו שפתון, כי זה לא, זה כמו אודם. ועכשיו למוצר החמישי, שזה האייספה פילינג, שזה נוסחת פילינג ייחודית על בסיס מלח מינרלי טהור מים המלח, בתוספת שמנים צמחיים להסרת תאים מתים, ליחוך האור וטיפול באור סדוק ויבש, נשטף בקלות ומעניק תחושת לחות ורעננות. אז כן, השתמשתי פה במקלחת על אור רטוב ושפשפתי, והוא מאוד נחמד. אני אישית לא בן אדם שמשתמש בפילינג לגוף, זה מאוד מלח כזה מאוד קשה שצריך לשפשף חזק כזה, וזה סך הכל הריח הוא ריח רגע ממש כאילו עכשיו אתם נכנסים לחנות סבון או ללין, זה בדיוק הריח של זה. אפשר להגיד שזה מתאים ליום שאתם סתם רוצים לפנק את עצמכם. והדבר האחרון שקיבלנו זה דוגמית בוסם של לליקיו, זה קוראים לזה לליק סאטן. זה בוסם נשי חדש ויוקרתי, בעל ליחוח עוטף וקטיפתי לנשים אקטיביות שאינן חוששות לחיות את החלומות שלהן. כן, לא מבינה למה תמיד זורקים לבשמים כל מיני שמות מטורפים, זה רק בוסם, תרדו לקרקע. בכל מקרה, הנה הבוסם, זה נשאר לאורך זמן, אבל אני אגיד לכם את האמת, אני לא אהבתי את הריח. בשמים זה עולם לפי טעם, כל אחד והטעם שלו. אני אישית לא התלהבתי מזה. לפי דעתי זה לא ריח נשי, זה ריח די גברי, תסלחו לי אם אתם אוהבים את הבוסם, תסלחו לי, זה פשוט הריח ש... זה פשוט איך שאני חושבת. אולי אני זוכרת הרבה בנים שמריחים ככה, אז יכול להיות בגלל זה אני חושבת שזה ריח גברי. בוא נגיד שאם אתם שואלים אותי אם אני אקנה את זה בגודל מלא, לא. אני אשאיר את זה דוגמית. וזה גם ריח מאוד חזק, שמאוד מתאים לאירועים בלילה, זה לא ריח יום. טוב, אנשים, סיימתי, זהו, אני כבר חופרת לכם שעות, זהו, זה נגמר. אז כן, אז זאת הייתה קופסת גלוסי בוקס של חודש אוגוסט 2013. אני חושבת שזו קופסה מאוד מוצלחת מבחינת גלוסי בוקס, כי אין פה מוצרים של אנטי אייג'ינג, אין פה מוצרים שהם של סוגי אור מסוימים, ככה שאפשר באמת להשתמש בכל המוצרים, לא משנה איזה סוג אור יש לך. וגם יש פה בדיוק שלושה מוצרים של טיפוח ושלושה מוצרים של איפור, ככה שזה באמת שווה בשווה אם אתם מבוגרים או אם אתם צעירים, או אם אתם אוהבים יותר איפור, או אם אתם אוהבים יותר טיפוח. אני מקווה שנהנתם מהסרטון. אם נהנתם, אתם מוזמנים לרשום לי בתגובות למטה, לעשות לייק, להירשם לערוץ, לא יודעת, תעשו מה שבא לכם, זה עולם חופשי. אז כן, שיהיה לכם יום נפלא, כמו תמיד. שיהיה לכם שבוע נפלא. וזהו, אז ביי!